מתוך כ10,000 רופאי השיניים הרשומים בישראל, כ100 בלבד הינם רופאי שיניים מומחים לילדים. ההבדל הוא בעיקר בהכשרה שעברנו, שזה עוד 3.5 שנים נוספות, שבהם אנחנו רק מטפלים בילדים. על מנת להקנות לנו את היכולת לגשת אל הילדים בצורה נכונה, תוך כדי יצירת חוויה חיובית, נעימה ומתאימה לילד. ויש לנו מעבר לניסיון ולגישה לילדים, אפשרות גם לסייע להם, לתת להם תרופות הרגעה אם צריך. אנחנו נעזרים באמצעות נייטרוקסוקסיד, שזהו גז הצחוק, שעוזר לילד להיות נינוח יותר במהלך הטיפול ולאפשר גישה נוחה יותר של הרופא לילד מבחינת השגת שיתוף פעולה, ובמצבים יותר קשים אנחנו נעזרים גם בתרופות הרגעה ואפילו בהרדמה כללית. במדארט אנחנו נותנים טיפולי שיניים לילדים רק על ידי רופא שיניים מומחה לילדים. שיכולים לטפל בילדים בטכניקות התנהגות, בטכניקות של טשטוש ואפילו בהרדמה כללית אם צריך. הגיל המומלץ לפנות לראשונה לרופא שיניים מומחה לילדים הינו החל מפקיעת השן הראשונה, שזה חל סביב גיל חצי שנה, ועד לא יאוחר מגיל שנה. כבר בגיל הזה אפשר למנוע את ההתפתחות של העששת, אפשר לתת הנחיות להורים לגבי הצחצוח, לגבי התזונה. ככה גם הילד יתרגל לסביבה של המרפאה, יכיר את הרופא, ולכן כדאי להקדים ולבוא עוד לפני שמתחילות הבעיות. ילדים וגם מבוגרים חוששים באופן טבעי מטיפול שיניים. חלק מהמעקב הרציף והעקבי אצל רופאי השיניים מאפשר לילד להכיר את סביבת המרפאה, להיות חשוף לריחות ולרעשים שהם אלו למעשה הגורמים הראשונים שמפחידים את הילד בבואו למפגש הראשון עם רופאי השיניים. הדרך הכי טובה להתמודד עם חרדות של הילד לפני הטיפול היא כמובן למנוע אותם, ולכן חשוב שהילד יתחיל להגיע מגיל מוקדם ויכיר את הרופא שהוא מגיע אליו ויבוא כשעוד אין בעיות וככה לא יהיו חרדות. ותפקידנו כרופאי שיניים מומחים לילדים זה לתת להם כלים להתמודד עם זה. לייצר מצב של שליטה אצל הילד, לאפשר לו להביע על אי-נוחות או כאב. יש ילדים שזקוקים לטיפולי שיניים בהרדמה כללית, אם זה בגלל רקע רפואי, אם זה בגלל עומס רב של טיפולים שאנחנו חושבים שלא יעמדו בהם, אם זה בגלל מוקדים רבים שגורמים להם לכאב וצריך לטפל כמה שיותר מהר. חשוב לנו לטפל בשיני חלב, היות וראשית העששת זהו מצב חיידקי מדבק. טיפול בשיני חלב הוא קצת שונה, כי צריך לזכור שזה שיניים שנושרות. זה לא אומר שלא צריך לטפל בהם, צריך לטפל בהם, אבל החומרים שאנחנו משתמשים בהם, או החשיבה לכמה זמן הטיפול הזה צריך להחזיק, הוא קצת אחר. ילדים באים לכאן בשמחה, על אף שפעמים רבות הם יודעים שיש להם גם מטלות שהם מחויבים להם כאן במרפאה כשהם מגיעים.